אוי, אלוהים ישמור, זה בחיים לא ירד. זה בחיים לא ירד. What have I done? טוב, בואו נסכים שאת הצלליות ושאר הדברים אני לא הולכת לסוויץ', א', כי אין לי מקום בגוף, וב', מסיבות ברורות. היי וזה, מה נשמע? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, אני טיפה מצוננת, הקול שלי טיפה צרוד, היום אני עושה דיקלאטר בערוץ שלי, ייי, אני כל כך אוהבת לראות סרטוני דיקלאטר, זה כזה כיף ומספק לראות אנשים מעיפים להזזל את השיט שלא משמשים בהם, והנה אני עושה גם, היום בערב יש החלפת בגדים ועוד פה בבית שלי, כל כך מסודר, כל כך נאה, והחלטתי שאני גם אפטר מאיפור, ושאולי תהיה מישהי שתרצה לקחת אותו ופשוט תוכל להשתמש בו יותר ממני. אז אני אעשה את זה לפי קטגוריות. יש לי פה קופסה מתחכמת שנראית כמו ספרים. אמורים לשים את זה על המדף ואז זה נראה כאילו אני אוהבת לקרוא ולא לאחסן דברים. בקופסה הזאת שהיא כרגע ריקה, אני אשים את כל האיפור שאני הולכת להיפטר ממנו ופשוט נעשה את זה לפי קטגוריות. אז הקופסה פה לידי. בואו נתחיל. אנחנו הולכות להתחיל ממוצרי שפתיים. יש לי המון. מאז שגיליתי את קולורפופ, השבח לאל, יש לי אפשרות כזה לקנות צבעים מיוחדים ולנסות כל מיני פורמולות ולא להתרושש לחלוטין. או פשוט להתרושש מיותר דברים ולא מדבר אחד כל פעם. איך שאני אעשה את זה, אני פשוט כזה אקח ודבר ואתן תראו מה אני עושה ומה אני אומרת. ככה הסרטונים שלי נהיים ארוכים. נתחיל מבודדים נראה לי, ולא כזה מליינים שלמים, כי זה יש לי מעט ואני יכולה פשוט לזרום על זה. אז יש לי את Airborne Unicorn של Lime Crime, שאני מאוד אוהבת, ויש לי סרטון איתו בערוץ. אז את זה אני בוודאות שומרת. Lime Crime זו חברה קצת שנויה במחלוקת, יש כאלה שלא קונות ממנה בגלל הבעלים. היא מאוד בעייתית, היא התחפשה להיטלר כזה באיזה הלווין, והייתה לה פריצת אבטחה באתר. אודם טוב. שומרת. זה מלטד, פשוט מלטד. ליקוויפייד לונגוויר ליפסטיק של טו פייס. ככה הוא נראה. הוא סגול ורדרד כזה. אני ממש אוהבת את הגוון שלו, אבל אני א' לא משתמשת בערוץ כי זו חברה שנמכרה לאחרונה לאסטי לאודר. אסטי לאודר מממנים המון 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 ניסויים בבעלי חיים, וכשאני קונה מטו פייס הכסף הולך בסופו של דבר לאסטי לאודר. הפסקתי לקנות מהם ואני לא מראה אותם בערוץ כי אני לא רוצה להמליץ עליהם. יש לו אפליקטור כזה של ספוג. שזה כאילו א' לא הכי מדויק, ב' זה הלא מגעיל, כאילו תסתכלו על הדבר הזה. אני כבר לא כל כך משתמשת בזה כי זה די דוחה, אז אני אפטר ממנו. החדשות הטובות הן שבהזמנה האחרונה שלי מקולורפופ שהגיע אתמול, הזמנתי את מולי כי הרגשתי שהוא מאוד דומה בגוון ועד עכשיו לא הזמנתי אותו. כי היה לי את זה של טו פייס, מולי זה התחתון פה. כאילו הטון שלהם הוא טיפה שונה, אבל מולי זה מה שיש עליי עכשיו ואני מרגישה שכאילו של טו פייס נראה עליי בדיוק אותו דבר, ואף אחד לא ישים לב להבדל, כאילו אני לא הולכת כזה צד אחד עם זה, צד אחד עם זה, אני לא פוסטמה, אז זה מספיק קרוב, ואתמולי אני בוודאות שומרת, הוא הגיע אתמול. בואו נמשיך, יש לי את השפתון הזה של קליניק, פאנץ' פופ, גם אותו קניתי לפני שהייתי מודעת ב-100% לכל עניין הניסויים בבעלי חיים, כאילו הייתי מודעת אליו, לא הייתי מודעת בדיוק לחברות, ו... מוכרות בחנויות הטעו אותי בקלות, אז אם גם אתן כאלה, תדעו, no hate. אז בואו נסוויץ' אותו ונראה אם פשוט יש לי משהו דומה, כי אני לא הולכת איתו יותר מדי. הפורמולה שלו היא מאוד כזה עבה, אני מרגישה שכזה הוא מלכלך את הפנים שלי מאוד בקלות, אז אני עכשיו אחפש לו דיופ. וואו, יש לי פה כזה הרבה שיט! אז מקטגוריית הסייל של קולורפופ, הזמנתי שפתון ב$3. זה 90 שקל. מי מוציא כסף כזה על שפתונים יותר? כאילו, יש קולורפופ, ג'יזוס. זה טריקסי. טריקסי הוא הרבה יותר כזה אדום חם, ופאנץ' פופ הוא יותר קר. בואו נראה עוד אחד. זה פופין של קולורפופ, אני מתה עליו. זה משהו פה באמצע. זה פופין, זה פאנץ' פופ של פופין של קליניק, וזה טריקסי. אז טריקסי אמרנו שלא, אבל הם ממש ממש דומים, ואני הולכת עם פופין הרבה מלא. אז קליניק... ביוש. יש לי אחד שאם את ילדה מתחת לגיל 16 אני מתנצלת. זה שפתון של איזה חברת אינדי שהוא נראה כמו זין. אני פשוט אעשה ככה קצת. ואני חשבתי שזה יהיה ממש מצחיק ומעצים כזה. פשוט לשלוף אותו ברחוב ולהיות כזה. אף אחד לא שם לב. לאף אחד לא אכפת. הייתי צריכה להעיר את תשומת ליבם של אנשים כזה. תראו מה אני עושה.
זה מצחיק, זה מגניב, אני אוותר עליו, כי אני פשוט לא כזה משתמשת בו. יש לי את הליפ אויל הזה של אלף, זה גלוס. קיבלתי אותו לאחרונה בחבילה ממש יפה שקיבלתי בהחלפה שעשיתי עם עוד חברת פייסבוק. והוא ממש אחלה ונעים ונוח על השפתיים, ואני מאוד אוהבת אותו. והגלוס הנוסף שיש לי, יש לי שלושה סך הכל. קוראים לזה שיין שיין שיין, wet look, ליפ גלוס. השתמשתי פה בסרטון שלי של מרי פור יומיומי, פחות מעשרה מוצרים שהיו שם 11 מוצרים. והוא אחלה, אני מחבבת אותו מאוד, ואני אשמור עליו באוסף. הגלוס האחרון שיש לי זה הליפ טופר הזה של ז'ואה. יש להם פה כזה מין מסילה כזאת, כאילו זה מתחבר למשהו, מתחברים אחד לשני, מתחבר לאיזה, זה פותח איזה דלת סודית במנהטן, כאילו מה הקטע של זה? זה גלוס. אני לא יודעת מה סיפרו לכן או מה אתן חושבות על המוצר הזה. זה פשוט גלוס. כאילו אני חשבתי שבפועל זה יתקבע מט וזה יישאר מלא זמן על השפתיים. זה גלוס. זה פשוט גלוס. מאוד יפה ויקר. מה שכן, נראה לי שזה בדיוק הריח של הסוכריות גומי, שזה כמו ביצת עין. לא מתה על הריח הזה, סתם שתדעו. שומרת. יש לי ארבעה שפתונים של מק. זה הראשון. הוא מאוד יפה. מהקולקציה של, איך קוראים לו? ברוקשילד. הצבע שלו מאוד יפה. ואני באמת מקבלת עליו מחמאות, אבל אני לא יודעת. אני צריכה לחשוב עליו. אני אשים אותו במייבי. מאוד כיף לשחק עם הפקק שלו. מאוד מספק. יש לי את זה, קרוס וויירס. הוא כאילו הולך עם מלא דברים, אבל תכלס יש לי כל כך הרבה שפתונים שעליו אני כן מרגישה שאני יכולה לוותר, אז עליו אני אוותר. יש לי את פרקל טון. הוא כאילו ניוד שקוף ומאוד מבריק. יש לו מין קטמטמות שאני ממש אוהבת, אבל הוא לא כזה עמיד, כי הוא מאוד מבריק וכזה לחוטי, והוא קצת דביק. אני צריכה לחשוב עליו גם. בסופו של דבר, כשהשפתונים האלה ייגמרו לי, אז אני לא אקנה אותם שוב, אבל כאילו אני אומרת, טוב, אני יכולה פשוט לסיים אותם, להשתמש ולסיים אותם. נראה. והשפתון האחרון שיש לי של מק הוא ויבה גלם של מיילי סיירוס. אז אפשר לראות שהוא יותר ניאוני מהוורודים האחרים שיש לי. אם הוא היה יותר שימושי לי, אם באמת הייתי מוצאת אותו כזה, שמה אותו הרבה יותר, אז הייתי יכולה להצדיק לשמור אותו, אז נראה לי שאני אוותר על זה. ואלה היו כל השפתוני מק שלי, אז כרגע יש פה שניים שאני מתלבטת אם לשמור אותם. אחרי זה נסתכל על הרימת המייבי ונראה אם יש לי כפילויות או אם יש דברים, או אם אני אשמור על דברים שהם מספיק דומים לזה שאני אוכל לוותר עליהם. יש לי שניים של נארס, זה כזה מחלי, יש להם מין אריזה כזאת שנהיה דביקה עם הזמן. זה שלאפ. הוא גרסה בהירה יותר כזה של פופין אני מרגישה. הוא מהמם. והפורמולה שלו אדירה. פעם לא עשו ניסויים בבעלי חיים, למרות שחברת האם שלהם כן. אז קניתי מהם, כי לא הייתי מודעת לעניין של החברת האם. ועכשיו הם פשוט חזרו לעשות ניסויים בבעלי חיים. מי עושה את זה? העולם לא צריך לעבור ללא לעשות ניסויים? מי הפסיק ואז חזר? מה זה הטמטום הזה? קיצר, ממש מבאס אותי להשתמש בהם מאז. עם כמה שאני כן אוהבת את הגוון הזה ושהפורמולה שלו מעולה, חושבת שאני אבטר עליו. אפשר לראות שיש לי ורודים אחרים, אז אולי זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זיבי. יש לי עוד אודם של נארס, אפשר לראות שככה האריזה אמורה להיראות. קאט פייט. גם בו השתמשתי די הרבה, זה היה כאילו כפול מזה נראה לי. ניוד יפה, חמוד, לא משהו מיוחד, אני יכולה בלב שלם לוותר עליו. עכשיו שיש לי את הסטנים של קולור פופ, אני מעדיפה אותם בהרבה יותר, ויש לי כמה גוונים של ניוד שאני אוהבת הרבה יותר מזה, ופשוט הפסקתי להשתמש בו. יאללה ביי. יש לי שני אודמים של וט אנד ויילד. הם שניהם מפורמולת מט. כאילו קשה למרוח מעט מהם, כי יש בהם משהו בפורמולה שהוא מאוד עבה. פעם כשלא היו הרבה שפתוני מט, אז הייתי אומרת, אז כאילו אהבתי אותם, כאילו היו לי אלטרנטיבות טובות יותר, אבל היום יש לי אלטרנטיבות טובות יותר, וגם אני בטוחה שיש לי כאילו פחות או יותר את הגוונים האלה בפורמולות אחרות, ולא השתמשתי בהם נצח, אז אני אוותר עליהם. יש לי כמה שפתונים של LA Girl, Sunset Chic. אני פחות שמה אותו בחורף, ובקיץ הוא פשוט בהיר עליי מדי. אז אני אוותר עליו. יש גרסה טיפה יותר כהה שלו, ונמחק לה קצת השם. הוא מאוד דומה לטריקסי שקניתי עכשיו, ותכלס לא השתמשתי בו יותר מדי. משהו בפורמולה הזאת הוא כאילו עושה לי כזה, בתוך השפתיים הוא מתכדרר ונהיה כזה, מתקבץ לי בתוך השפתיים, אז אני לא אשמור עליו. ומאותה סיבה אני גם לא אשמור על הגוון הזה, שקוראים לו רילנטלס. לא נשארו הרבה שהם לא קולור פופ, אז יש לי את זה של פופה. זה שפתון מט שלהם, זה מה שנשאר ממנו, היה הרבה יותר, אני ממש מנסה לסיים אותו. פופה מנסים על בעלי חיים, אז אני אשמור עליו, אבל ברגע שאני אסיים אותו, אני
עבור הלאה. יש לי את הפלא הזה, זה העשיית גליטר פליפ, זה שפתון אדום יחסית מטלי, ומתישהו בערב כשאני מרגישה צורך להיות חיית המסיבה, אני יכולה להיות כזה, תראו, תראו, נכון זה נראה כזה קצת מבריק, וזה אני עושה ככה, ואז הוא כולו נצנצים. יש מלא סרטונים כאלה ביוטיוב, תחפשו פשוט עשיית גליטר פליפ, ממש כיפי ונחמד, ואין סיבה שלא יהיה לי אותו בעולם הזה. מי שמזהה את זה, רואה יוטיוב כבר זמן מה. זה שפתונים של ג'רארד קוסמטיקס. זה 1995, וזה אנדרגראונד. אנדרגראונד הוא מין אפרפר כזה. הפורמולה שלו היא די פאצ'ית. ו-1995 מאוד יפה, הוא חום מאוד יפה, אבל הוא מאוד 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 מייבש. החברה הזאת היא כמו מורפי, כזאת מין חברת אינטרנט, שפשוט שיווקה מאוד באגרסיביות דרך יוטיוב. והמוצרים לא כזה טובים, ואני לא משתמשת בהם כבר, אז אני פשוט מוותרת עליהם בלב שלם. כל זה זה רק כל מקום. יש את האולטרה בלוטד ליפס. חשבתי שזה יהיה סטיין כזה, שזה כאילו אני אשים את זה, וזה פשוט יחתים אותם. אבל לא, זה לא מחתים אותם. זה עדיין מעל השפתיים. זה מרגיש כאילו מרחתי אבקה, כאילו יש לי גיר על השפתיים. משהו מוזר. זה פורמולה דוחה, כאילו אני פשוט לא סובלת אותם. Off they go. שמרתי אותם עד עכשיו כדי באמת לדבר עליהם כמוצרים מזעזעים. סתם שתדעו. הם היו האולטרה בלוטד ליפ. יש לי את ה... איך מחזיקים דברים? יש לי את הבלוטד ליפס, שלושה. מהממים, אני ממש אוהבת את הפורמולה הזאת. זה פשוט אותו דבר רק בשפתון מוצק. ואיכשהו זה עובד הרבה יותר טוב. אז יש לי את זה, זה אקזוטיק. זה קנדי פלוס, הוא אהוב עליי. ויש לי את סאקר, שהוא יותר אפרסקי כזה, וברדרד. ואני ממש אוהבת את שלושתם. יש לי פה כמה סגולים. אז זה קליימקס. יש, איזה כיף זה סוואצ'ים. זה קליימקס, הוא יותר כחול. הוא מאוד כחול. So wavy. סגול קר, ממש ממש אדיר. זה פם. זה פשוט השפתון הסגול האהוב עליי. הוא ממש גרנג'י כזה, והוא ממש מחמיא לי. לי באופן אישי. אם אתם כמוני, אז הוא מחמיא לכם. וזה מרשמלו. ממש ממש אפרפר. פשוט מיוחד. כאילו, אם בא לך להיות כזה אלפית של חורף, זה פשוט הגוון. אני אוהבת את כולם, כולם שונים אחד מהשני, ואני הולכת לשמור עליהם, אין שום סיבה שלא. וככה האוסף שלי הופך לאט לאט להיות 90% קולור פופ. יש לי את קוזי ואת צ'יצ'י. זה צ'יצ'י וזה קוזי. קוזי עובר יותר כאדום, לפחות על השפתיים שלי, וצ'יצ'י הוא פשוט כתום. אוהבת את שניהם. יש לי שניים חדשים, גולדיגר ואת לאב לייף. יש מישהי ממש חמודה בקבוצות של יפות ללא אכזריות, שזו הקבוצה שממנה אני שואבת את המידע שלי של מוצרים שלא נוסו על בעלי חיים. והיא ממש אוהבת את גולדיגר, ופשוט זה נראה עליה מהמם, שפשוט קניתי אותו. אז גל, this one is for you. זה נובמבר, זה שיתוף פעולה עם קאטלין לייטס, גם אותו קיבלתי לאחרונה. טוב, לא, נובמבר יותר בעיר. יש את סטאד, זה גם סטן, אבל הוא יותר כהה ויותר חום. בקיצור, גולדיגר נשאר, הוא חדש, גם נובמבר חדש ונשאר וגם סטאד, שלושתם שונים מספיק בעיניי. ויש את... ריין. רציתי משהו כמו סטאד שיותר חם ויותר בהיר. אני לא יודעת כמה רואים את זה במצלמה. אופס. וחוץ מזה קניתי את לאב לייף. שהוא פשוט אמור להיות מין אדום. כן. אדום לבנה כזה. כי כאילו האדומים האחרים שיש לי הם מאוד כתומים. ויש לי את ליין קינג. שהוא יותר אדום ורוד. אז את כל אלה אני שומרת. יש לי את ברינק, שהוא פשוט ניוד מושלם מהמם, כאילו השתמשתי בו, אני משתמשת בו מלא. הם פשוט לא נגמרים, כאילו אם אתן אומרות לעצמכם, טוב, שפתון של מאקולה 90 שקל, אבל כאילו, הוא יש בו פי 3 יותר חומר. איך אתן אמורות לסיים את זה בתקופת חיים אחת? אז זה ברינק, יש לו וייב קצת יותר חום. Magic Wand, שאני ממש אוהבת. הוא יותר בהיר מברינק והוא קצת יותר קר. ואז יש את Aquarius, שהוא כנראה הניוד האהוב עליי, ובדיוק קניתי אותו לחברה טובה שלי ליום הולדת, שיהיה לה. הוא ו-Magic Wand די דומים, אבל Aquarius הוא יותר חם. יש לי את Messaround, שהוא חום, קר, ממש יפה, ממש יפה. עומד להיגמר, נשבעת. ויש לי את טוליפס שהשתמשתי בו בסרטון עם הצללית הצהובה. הוא כאילו לא בורדו, הוא לא סגול, הוא כאילו בדיוק חום. ובגזרת הניודים יש לי גם את, איך קוראים לזה? טייני צ'אם, שהוא במהדורה מוגבלת. אז הוא יותר קר, אני לא יודעת כמה אתן רואות. ויש לי את דופי שאני חושבת שעליו אני אולי אוותר. קיוויתי שהוא יהיה יותר כמו מולי וכמו הזה של טו פייס. הוא פשוט לא כזה מחמיא לי. ויש לי את קאמי. שבדיוק מאותה סיבה, אני לא אוהבת אותו, זה קאמי, אני לא יודעת כמה רואים, אבל הוא מאוד דומה לדופי.
אני פשוט לא אוהבת את הצבע הזה עליי. כולן עפות על קאמי, הוא כזה אהוב על ידי כולן. לא אוהבת אותו. יש לי עוד שלושה אחרונים. זה וט, הוא כזה ממש מוזרי. הוא מבריק כזה, חום, מוזר, אני פשוט לא משתמשת בו, אני מעיפה אותו. סורי, מה שנראה שונה, המצלמה קוותה. אז נשארו שניים אחרונים, זה הוליווד בולווארד וטאורוס. חום, קאקי, כהה, יפה. חום, קאקי, קצת פחות כהה, יפה. אז בעצם, זה כל מה שאני שומרת. זה נראה כמו המון. אני אוהבת מוצרי שפתיים, אני אוהבת לגוון, אני אוהבת צבעים. את הניוד הזה שאמרתי, וואו, איזה יפה ומיוחד. יש לי ניודים, כאילו, זה לא שחסרים לי, ותכלס אני פשוט לא כזה הולכת איתו, כי הוא של מק, ואני לא כזה אוהבת את הפורמולה, ואני לא כזה אוהבת את מק. כתום נורא יפה, אבל כן, יש לי כתום אדום אחר, אז off they go. אז זה מה שיש לנו כרגע. אני מקווה שנמלא את זה בכל טוב. וואו, זה לא ירד עכשיו שבוע. אפשר להגיד הרבה דברים על קולרפופ, זה זול, זה עמיד. אם מסיר איפור, אני לא מסירה את זה. למה אני עושה את זה? למה? אני אדליק דוד. איפה היינו? ואנחנו עוברות לקטגוריה שלדעתי כולן מחכות לה, שזה הצלליות. אז בואו נתחיל מפלטות. יש לי פה שתי פלטות של Juvia's Place, בדיוק עשיתי סרטון, השוואה ביניהן. אני צריכה לקבל עוד שלוש פלטות שלהן. אני ממש אוהבת את החברה, את הפורמולה ואת שתי הפלטות האלה, אז מן הסתם אני שומרת עליהן. חוץ מזה, יש לי את המודרן רנסנס. לא הגעתי לפן באף אחד מהגוונים, אבל אני משתמשת ממש במעט צללית כל פעם. המבנה עיניים שלי הוא מאוד כבד, ואם יש הרבה חומר אז פשוט רואים. אני מאוד אוהבת את הפלטה הזאת, שומרת עליה. יש לי את הוונוס 2 של ליים קריים. ממש ממש אוהבת אותה. השחור המנצנץ הזה הוא כאילו חצי כוח, אני לא כזה. האמת שיחסית רואים את המנצנצים, אבל אני אוהבת גוון שהוא מטלי, מבריק, או שהוא מט. כאילו גוון שהוא מט עם נצנצים בתוכו. פשוט פחות מדבר אליי באופן אישי. יכול להיות שאני צריכה לדפת את הפלטה הזאת. אולי אני צריכה להוציא אותה מהפלטה הדי שמנמנה והענקית הזאת, למרות שהיא מאוד יפה. אני צריכה לחשוב על זה, אבל על זה אני שומרת. חוץ מזה, יש לי פה שתי פלטות שאני כנראה אוותר עליהן. זה הצ'וקולד בונבון. אני ממש אוהבת אותה. יש לה פה כמה גוונים מעולים. הגוון קרם הזה נהדר. היא מריחה כמו שוקולד. ואז האב הזה נורא יפה ועבודי וזה, אבל כאילו, אוקיי, הפורמולה היא לא כל כך אחידה. יש פה עוד כזה מט עם נצנצים. הוורודים האלה, זה נגיד, כאילו הם קצת פאצ'י. את הסגול הזה שהוא לא הכי פיגמנטי, ואת הכהה הזה שהוא לא הכי פיגמנטי, ואת זה, כאילו זה כזה. אז אני מרגישה שכזה השתמשתי בה כמה שהייתי משתמשת בה, ואני פשוט כבר לא ניגשת אליה כל כך, ו... אולי מישהי אחרת תהנה ממנה קצת יותר, אז אני מוותרת עליה. ופלטה נוספת היא פלטה של It Cosmetics, ששוב, הם פעם היו נטולי אכזריות, היום הם שייכים לחברה מנסה. זה הכל מט, למעט הגוון הזה שהוא מבריק. עכשיו, כשקניתי אותה, לא ממש היו פלטות שהן היו כולן מט. והיה קשה למצוא כזה מלא גוונים שונים של מט, ובאמת נורא נהניתי מהגוונים האלה. מאוד חמאתיים, כאילו, כל האור שלי מוכתם. הכל מתפקד סבבה, אבל הצבעים מאוד רכים. כל הגוונים האלה בערך נראים אותו דבר. יש לי, תכף תראו, פלטות שהן רק של צלליות בודדות שאני הרכבתי, מלא מט, שאני מאוד מאוד אוהבת אותן, אז כאילו, אני פשוט לא ניגשת יותר לפלטה שהיא כולה מט. וזה כאילו די משעמם. אני מוותרת עליה. אז בעיקרון שמרתי על ארבע פלטות, וחוץ מזה אנחנו מגיעות לצלליות הבודדות. אז יש לי את הפלטה הזאת, היא נראית ככה, דיברתי עליה קצת בסרטון שלי, שהוצאתי את הצלליות של BH Cosmetics, וקצת על הצלליות הבודדות, אבל יש פה בעיקר מייקאפ גיק, קולרפופ ו-BH Cosmetics עכשיו. אז פה יש לי הרבה מט, ומסודרים מהקהל הבאיר, אז מן הסתם אני שמרת עליה, ויש לי את הפלטה הזאת, שיש בה קצת יותר מבריקים והיא מאוד מאוד חמה. האמת, בואו נתחיל להיות אכזריים קצת. יש את הגוון הזה, מיי טאי של מייקאפ גיק. אני אנסה לעשות סוואץ', כי אני אופטימית חסרת תקנה. הוא אמור להיות שיפט כזה מכתום לוורוד, וכשאני מסתכלת עליו מקרוב אז אני כאילו קצת רואה את זה, אבל על העין פשוט לא רואים את זה, זה כאילו גוונים שהם קרובים מדי אחד לשני, וזה לא, זה כמעט סטן, זה לא מבריק ממש. אז אני פשוט לא משתמשת בה, כי היא לא מספיק מבריקה ולא מספיק רואים את הדוח רום הזה על העין, אז נראה לי שאני אוותר עליה. זה היה עצוב קצת, אז על אלה אני שומרת. אני אסתכל רגע בפלטה הקודמת, ואראה אם גם פה יש... כן, יש פה גם
אוקיי. רוקסטאר של מייקאפ גיק, זאת גם צליל דוח רומית שלהם. אני מאוד אוהבת את מייקאפ גיק, אבל הדוח רום שלהם כל כך מאכזבות. היא הפרפרה, אבל יש לה מין שיפט ורוד כזה, ורוד סגול, וזה כל כך לא מרשים על העין, אפילו בסוואץ' זה לא מרשים, וכאילו סוואץ' זה הדוגמה הכי הכי מרוכזת לפיגמנט. ובהזדמנות זו אני יכולה לפנות מקום לצללית הזאת של קולורפופ שקיבלתי בהזמנה האחרונה. זאת גלאס בול, אני רציתי אותה כל כך הרבה זמן, אבל לא הייתי מוציאה הזמנה רק בשבילה. היא דוח רומית למשל, והיא ממש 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 יפה. אני חושבת שככל שזה יהיה פחות זמן על האור שלי, ככה יהיה לי יותר קל להוריד את זה. נשים אותה פה. אז את שתי אלה אני שומרת. יש לי פלטות כאלה של צלליות בודדות, את זה אני שומרת. זו הפלטה של הסגולים ורודים, ויש לי את הפלטה הזאת עם כל הירוקים. שומרת. אלה הפלטות שלי. אני שמחה לציין שנפטרתי משתי פלטות ומשלוש צלליות בודדות. את אלה אני אזרוק, כי אני לא ממש יכולה לתת ככה צללית בודדת למישהו, וגם אני נפטרת מהן כי הן ספציפית לא מתפקדות טוב. אני לא חושבת שכאילו זה לא כמו פלטה שאני כזה טוב, זה יפה נורא, אבל אני כבר לא משתמשת. הן פשוט לא טובות כל כך, אז את אלה אני פשוט זורקת. אז יש לי צלליות בודדות של קולורפופ, צלליות קרם. רולט, זה בסיס שחור ומושלם, אני בחיים לא אוותר עליה בעולם כולו, ולמעשה היא נמצאת עם הפריימרים שלי, כי אני משתמשת בה כצללית בסיס לצבעים כהים שאני שמה. יש לי כמה סרטונים שמדגימים את זה. מעולה, שומרת. יש לי את מיטנס. היא ממש אחלה, היא מתשתשת בקלות, והיא גם, אם אני רוצה מראה מאוד מאוד עמיד, אז אני משתמשת בה כבסיס לגוונים היותר ניטרליים שלי. אז יש לי שלוש אדמדמות. יש לי את ווייט רביט, וויני וסיקווין. זאת ווייט רביט. היא ממש יפה. זאת סיקווין, בסיקווין יש ממש גליטרים, וזאת וויני, שזה קולאב עם קאטלין לייטס, כמובן. היא פשוט כל כך יפה, אבל היא וסיקווין ממש דומות, רק שסיקווין יש לה יותר נצנצים. קולורפופ, למה יש לכם צבעים כל כך דומים? בשביל שאנשים כמוני יקנו את שניהם, זה למה. אני פשוט אשמור על שתיהן, כי... אז יש לי את שלושת אלה, שהן כזה יותר... הן לא דומות בכלל. יש לי טלפתי, פליפר וקאטלין לייטס. אלה נורא נורא יפות, מה אני אעשה? אני כבר אומרת לכם שיהיה לי קשה לוותר עליהן כי אני הגרנית של איפור. אני עכשיו אקח כמה שאני לא משתמשת בהן יותר מדי. סוקיש, פריקליפר, מידנייט. מידנייט היא די יבשה. נראה לי שהמרקם שלה הוא די יבש יותר משל אחרות. אני פשוט לא משתמשת בה, כאילו אף פעם, נראה לי שאני אעביר אותה הלאה. So Kish, היא הרבה יותר קרמית נניח. היא גם ירקרקה, ויש לה מין גליטרים בזהב ובוורוד. יש לה כאילו איזשהו וייב וורוד. זה גוון מיוחד, שאני יכולה, אני אשמור עליה בינתיים. פריקלי פר, היא פשוט לא שום דבר מיוחד. גם עליה אני אוותר. התקדמות. יש את הצללית הזאת, קוש. זאת הצללית הכי יפה שקולורפופ אי פעם עשו. וכמובן שהיא הייתה מהדורה מוגבלת, כי הם אס-הולס בקטעים האלה. היא פשוט... צריך לעשות גיפים עם הפרצופים שאני עושה על איפור. כסופה, ורודה, אפורה... מהממת, מושלמת. כל מי ששמה אותה עליה נראית כמו נסיכה של דיסני, בקטע הכי טוב שיכול להיות. אז חוץ מזה, יש לי שלוש אחרונות של קולורפופ. זה I Heart This, טאסל ושוגר. בואו נתחיל מטאסל. אני אף פעם לא משתמשת בה, אז נראה לי שאני אוותר עליה. שוגר, גם בה, אני כמעט אף פעם לא משתמשת, אז גם עליה אני אוותר. I Heart This, היא פשוט מין זהב, טופי, שמנת כזה, מבריק, ממש ניטרלי. אז זה נחמד שיש לי צללית שהיא כזאת ניטרלית, ואני יכולה פשוט לשים. ייי, אלה כל הצלליות הבודדות שלי של קולורפופ, שלא באבקה. חוץ מזה, יש לי פה את בושת הקיום שלי. הצלליות האלה זה המטאליקס של אוסטרליס. אוסטרליס זו חברה נטולת אכזריות מאוסטרליה. זה צלליות ממש מוזרות. מאוד רפלקטיביות, וכאילו כל פעם שאני כזה חושבת על לוותר עליהן, אז אני פשוט, אני עושה סוואץ' ואני כזה, אבל זה כזה יפה. אבל אני לא משתמשת בהן לעולם. אני כמעט לא בטוחה איך משתמשים בהן, כי זה מרקם שהוא הרבה יותר רטוב מהצלליות של קולורפופ, ויש לי אותן מספיק זמן כדי שאני אדע שאני פשוט לא משתמשת בהן. אז ביי. חוץ מזה, יש לי את המק סופט אוקר. זה בסיס צלליות, הוא מאוד מייבש למי שיש לה אפפיים לא שומניים, סתם שתדעו, ואני פשוט הולכת להשתמש בו עד שהוא ייגמר, ויש לי בסיסים אחרים שאני משתמשת בהם, שהם נטולי אכזריות שאני
שהם גם ממש סבבה לי. כמו הבסיס הזה של LA Girl, הוא פחות מייבש, אז אולי יש לך אור יבש יותר תאהבי אותו אפילו. הוא הרבה יותר זול, והוא עדיין כזה יש לו גוון, אז הוא מאחד את גוון האור. אני שומרת על שניהם כרגע, כי זה בסיס לצלליות, אני משתמש בזה כמעט כל יום. אבל כשהוא ייגמר אני לא ארכוש אותו שוב מן הסתם. יש לי את הבסיס לצלליות הזה, I Love Color, שקניתי, של אסנס, שקניתי בעקבות המלצה של חברה. לא יודעת למה הסוואצ'תי אותו, כי הגוון שלו זה לא הפואנטה, אבל ככה הוא נראה על האור. זה פשוט לא מספיק חזק, לא מספיק טוב, אני לא ממליצה. ויש לי את הפריימר הזה לעיניים, לצלליות של Wet n Wild. הוא מצוין מבחינת עמידות ומבחינת כמה שהוא מעצים את הגוונים שמעליו. מאוד מאוד ממליצה עליו לפפיים שומנים. סליחה אגב שהשיער שלי ממש קרייזי היום, פשוט לא סירקתי אותו כמו שאני אף פעם לא עושה. וחוץ מזה, יש לי את הבסיס הלבן הזה של LA Girl. זה על אותו עיקרון כמו הבסיס השחור של Colourpop. אני שומרת עליו כי זה טוב שיש בסיס לבן לצלליות. פשוט שימושי. הדבר הכמעט אחרון שיש לי, זה השלישייה הזאת של סטילה, שקיבלתי לאחרונה בסרטון שלי של האיפור השחור המאושן, איפור ערב, אפשר לראות את הקיטן קרמה. זה כזה יפה! כאילו אני לא הולכת לסוויץ' הזה, כי פשוט כל החיים שלי התמלאו בנצנצים, אבל אין סיכוי שאני ותרת עליהן, הן גם חדשות, אז כאילו. ויש לי גליטר של אי קנדי, שקניתי לפני מלא זמן. למה עשיתי את זה? כאילו אני מאוד אוהבת את הרעיון של נצנצים על כל החיים שלי ובכל הבית ובכל מקום, ובפועל זה סיוט, אז לא תודה. חוץ מזה יש לי אפרונות עיניים ואפרונות שפתיים שאין לי כוח כל כך לעבור עליהם בסרטון, כי אני די לאחרונה פשוט נפטרתי ממלא ואני כזה ממש יודעת מה יש לי ו... סורי אם זה מעניין אתכן וזה לא מופיע, אני פשוט גם ככה הסרטון הזה הולך להיות 500 שנה. בואו נסיים כזה את אזור העיניים. אז יש לי את האייליינר ג'ל הזה של קריולן. הוא האייליינר ג'ל היחיד שהיה לי אשכרה עמיד. זו חברה מקצועית, הוא עולה איזה 100 שקלים, אבל כאילו הוא מחזיק נצח נצחים, כאילו יש בו עוד כל כך הרבה. והוא ממש שחור וממש פיגמנטי והוא ממש עמיד, שזה מה שחשוב למי שיש לה גם עיניים שנוטות לדמוע כמו שלי וגם אפפיים שומניים כמו שלי. ואפפיים מכוסים שאם משהו לא עמיד אז ישר זה עולה לאפף העליון. קיצר, יש לי את כל החבילה והאייליינר הזה עובד בשבילי, אז אני ממליצה. ויש לי את האייליינר גליטר הזה של BH Cosmetics. זה לא איזה הולי גרייל שאני אומרת וואו זה מדהים, אני כל כך ממליצה עליו. הוא בסדר. ויש לי ארבעה מוצרי גבות, אז יש את העיפרון הזה של אנסטסיה שקניתי די לאחרונה ואני עדיין משחקת איתו, אבל כאילו אני לא כזה בן אדם גדול של מילוי הגבות שלי וזה הרבה פעמים מרגיש לי כמו too much, כי הן גם מאוד קרובות לעין. אני כן אוהבת את האפשרות שיש לי, אז זה העיפרון גבות היחיד שיש לי. יש לי את המסקרה הזאת לגבות של אסנס שיש לה כזה סיבים, אותה אני ממש אוהבת. זה מוצר שקניתי כבר שניים ממנו, שזה כאילו מדהים, מוצר גבות שכזה סיימתי ו... חידשתי את המלאי שלו. זה קצת כמו למלא את הגבות לצלבים, שזה אני. יש לי את הבראו ג'ל הזה של אסנס, שאפשר לראות שהשתמשתי בו די מעט, והוא מאוד מאוד יבש, ואני לא כזה התחברתי אליו, אז אני מבטרת. ויש לי את הבראו, waterproof brow pomade של BH Cosmetics, שלא יצא לי לשחק איתו יותר מדי, אבל אותו אני יותר אוהבת מזה של אסנס. אז אני חושבת שאני אשמור עליו בכל זאת, כאילו שתהיה לי את האופציה, למרות שיכול להיות שאני אפטר ממנו בשלב מסוים. אני מתחיל להחשיך, אם האור נראה אחרת, אז זו הסיבה, וגם אכלתי ושמתי מחדש את האודם. דברים קורים בעולם כולו. סיימנו לדעתי עם מוצרי עיניים. רגע, יש לי אייליינרים. ויש לי את זה של קאט וון די, שממש חייבים לשקשק, לנער. ויש לי את הליקוויד, BH Cosmetic Liquid Eyeliner. אני עדיין צריכה להמשיך ולנסות אותו לפני שאני ממליצה או לא ממליצה עליו. אז אני משאירה את שניהם. נראה לי שאנחנו עוברים למוצרי פנים. אז יש לי קורקטור אחד של פיקסי, שאני פשוט מדי פעם משתמשת בו. כאילו אני לא יכולה להגיד שזה עושה את כל ההבדל אצלי, כי אצלי זה בעיקר נפיחות שהיא גנטית משאירה אותו. בואו נעבור לקונסילרים. אז קונסילרים, יש לי את שני הקונסילרים האלה של איל מקיאז', זה בגוון 04 וזה בגוון 02. 02 אני עוד יחסית משתמשת בו מדי פעם, למרות שיש לו כיסוי כאילו די... קליל, אבל הוא יחסית מתאים לגוון האור שלי. מן הסתם בסוואץ' הוא נראה הרבה יותר בהיר ממני וגם היד זה לא הפנים. המוכרת ממש התעקשה שאני גוון 04. זה היה בקיץ, אז אמרתי כזה, טוב, אולי אני בין הגוונים, אולי אני כאילו 04 בקיץ ו-02 בחוף. אז האמנתי לה, והוא כתום ורוד, כאילו האור שלי הוא מאוד צהוב, כמעט ירוק,
וזה מאוד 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 ורוד, וכל פעם ששמתי אותו, אז פשוט נראיתי כמו עגבנייה, וממש קיללתי את היום שבו הקשבתי למוכרת, ועוד מוכרת של איל מקיאז', כאילו מה עשו אותי אתמול, תגידו לי, אבל מסתבר שכן, זה עבד, קניתי את 04, אני פשוט נפטרת, חשבתי עוד, אני אשתמש בזה כקורקטור, אני בקושי משתמשת בקורקטור שהוא באמת קורקטור, מה אני צריכה עוד אחד? אז לי של החיים הבדיוניים אולי הייתה יכולה לעשות בזה שימוש, לי של החיים האלה תשמור את זה, וכשהוא ייגמר אני לא הולכת לקנות עוד אחד. אז יש לי את ה-shape tape של טארט שנכנעתי להייפ, טארט לא עושים ניסויים בבעלי חיים, אבל הם כן שייכים לחברה שמנסה, ואני לא רוכשת מוצרים כאלה יותר, בגוון light sand. אני לא אקנה אותו שוב כשהוא ייגמר, מן הסתם, מהסיבות שציינתי קודם. הוא מאוד מאוד עבה, ואני חושבת שבקיץ הוא נראה מאוד כבד. אז אני פשוט אנסה לסיים אותו כשאני לא מצלמת סרטונים, אני משתמשת בו. חוץ מזה, יש לי את הקונסילר הזה של ColourPop Fair 5. בקיץ הוא קצת בהיר לי, אבל רוב הזמן הוא ממש ממש סבבה לי, וגם בקיץ אני יכולה לשים מעט ממנו, והפורמולה שלהם היא מאוד מאוד דומה. ColourPop טיפה מתחמצן, זה אומר שהוא טיפה מעלה בגוון ככל שהוא בא במגע עם חמצן, אבל אני לא שמתי לב שזה קורה ברמות היסטריות. זה קולקשן, הוא קצת יותר ורדרד, אבל הוא משתלב מאוד יפה עם גוון האור שלי, אפילו שהאור שלי יותר צהוב. וזה קטריס. גם הקולקשן וגם קטריס יש להם כיסוי שהוא קצת יותר נמוך משל ColourPop. אני מאוד אוהבת את שני אלה, הם הרבה יותר כלילים מ-ColourPop ומטארט. באמת רציתי למצוא תחליף לשייפ טייפ ומצאתי, ורציתי למצוא תחליף למשהו עם כיסוי נמוך יותר, כמו שלי למקיאז' שעולה פחות, ומצאתי. אז אני מרוצה מכל מה שיש לי, ואני לא נפטרת כרגע מעוד קונסילרים, חוץ מהקונסילר ראו שהגוון שלו לא התאים לי. פודרות. הפודרה המקורית שמאוד מאוד מאוד אהבתי, זו הפודרה הזאת של It Cosmetics, קוראים לה Bye Bye Pores. היא שייכת כבר לחברה שאני לא קונה ממנה. יש בה עוד המון. אני כרגע מנסה לסיים אותה, בעיקר בשביל הקונטיינר שלה. כי כשאני אסיים אותה, אז אני אעביר את הפודרה הזאת של RCMA אליה, ואז יהיה לי הרבה יותר קל להשתמש בה, כי זאת פודרה בקונטיינר של תבלינים. היא פודרה ממש אחלה, והפודרה האהובה עליי כרגע, חדשה, זו של קאבר אפקס, יש לה את האריזה הכי טובה בעולם, מדהים, היא כזאת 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 טובה, אבל היא עדיין מקבעת ועושה את העבודה ושומרת על איזשהו מראה חי לאור, היא לא הופכת את האור למט לחלוטין, ממש מצוינת בעיניי, מאוד קשה להגזים איתה, אפשר לעשות איתה בייקינג, אפשר לעשות איתה הכל. יש לי את הפודרה הזאת מקסים, של קריולן, אפשר לראות שהשתמשתי בה הרבה, אני לוקחת אותה איתי כשאני כזה לנסיעות ודברים כאלה, היא עושה מראה מאוד מט, יש לי פודרות אחרות שאני מעדיפה כרגע, אבל היא כאילו אחלה, ויש לי את הפודרה הזאת של Wet n Wild, שהיא פשוט לא מתאימה לי, היא יותר תתאים למי שיש לה אור יבש ושצריכה פחות פידור, והפודרה הזאת פשוט נראית עליי נורא כבדה, אז אני נפטרת ממנה, ויש לי את השלישייה הזאת של Hourglass, גם הם נמכרו לתאגיד שמנסה בבעלי חיים, אבל אני חייבת לציין שחוץ מהאמצעית, שזה פשוט הילייט, לא ממש השתמשתי בשתיים אחרות, זאת היא די סומק בשבילי, גם זאת כהה לי ועיוודה יחסית לגוון האור שלי, היא לא צהובה מספיק, אז כאילו זה פשוט פלטה עם הילייט אחד. יש לי הילייטרים יותר טובים, ושתי הפודרות האחרות פחות מתאימות לי, וזו חברה שאני כבר לא תומכת בה, אז ביי. ויש לי את הפודרה הזאת, שזה ייקח אותנו גם ככה לקטגוריה הבאה. בהמלצת טאטי, קניתי פודרה לפנים, שהיא בגוון כהה יותר מגוון האור שלי, כדי להשתמש בה כברונזה. זה מאוד עדין, אבל כן, יש לזה כיסוי באמת. באמת רציתי לנסות את התיאוריה הזאתי, והיא הייתה במבצע בביוטי ג'וינט באיזה $2, אז קניתי ברונזר ב$2, ואני די מחבבת אותו, אז אני שומרת את זה. חוץ מהברונזר הזה, יש לי רק עוד שני ברונזרים, אתן מכירות אותם. זה הברונזר של הלין, שהוא הברונזר היומיומי שלי, ויש את הברונזר הזה של סטילה, שהוא ברונזר חם יותר. לא יודעת כמה אתן רואות, זה של הלין, זה של סטילה. ללין הרבה יותר ניטרלי, סטילה הרבה יותר חם. אני אוהבת את שניהם. ויש לי את הצללית הזאת של אסנס, I Love Nude, בגוון 5, אני משתמשת בה לקונטור. אפשר לראות שזה כזה על הצד הבאמת אפור. ויש לי את הברונזר הקרמי הזה של ColourPop, זה בגוון בון וויאז'. יש לו פורמולה מהממת בעיניי, הוא מת, הוא כל כך ממש חבל לי שהם הפסיקו לייצר אותו, כנראה שלא היה ממש ביקוש, אבל אני מאוד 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 אוהבת אותו ואת הפורמולה שלו. ויהיה לי קצת עצוב כשהוא ייגמר, אבל אני משתמשת בו בעיקר בקיץ, כי הוא מאוד עמיד, ואני לחלוטין משאירה אותו. יש לי את הסטיק הזה של טארט, שכבר נמחקו ממנו כל המילים האפשריות, כי השתמשתי בו באמת הרבה. הוא הרבה יותר חם מהברונזר של ColourPop,
והוא כבר קצת ישן אצלי, אני לא משתמשת בברונזרים קרמיים כל יום, והוא כבר ישן אצלי וזה, אז אני אוותר עליו. יש לי את הפלטה הזאת של לנקום, זאת פלטה שאני קניתי מאיזה מישהי באיזה החלפה, לפני שהייתי, שוב, לפני שממש הקפדתי על הניסויים. אני מאוד אוהבת את הגוון של הברונזר וההיילייט מהמם, ודי קשה כבר להוציא חומר, במיוחד מההיילייט, והסומק מפוצץ בנצנצים. אז אני כאילו די מיציתי את המוצר הזה, את המוצרים בתוכו שיותר אהבתי, השתמשתי בהם מאוד ומאוד נהניתי מהם, והיום יש לי מוצרים אחרים שהם פשוט מתפקדים בשבילי מספיק טוב כדי שאני אוכל לוותר על זה. אז בואו נעבור באמת לסמקים. יש לי את הסומק הזה של דניאל סנדלר, הוא כזה מאוד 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 נוזלי, זה בגוון ג'נטל, ואני מאוד ממליצה עליהם למי שלא מפחדת לעבוד עם סמקים מאוד מאוד נוזליים, כי זה מאוד עמיד ומתשטש נורא נורא יפה על האור. יש לי את הסומק הזה של בקה, זה לא גוון שהוא מיוחד בשום צורה, כאילו זה פשוט ורוד גנרי, מחמיא, חמוד וזה, וכאילו הייתי לוקחת אותו איתי כשהייתי כזה, לא יודעת, הולכת לישון במקום אחר, ואפשר לשים אותו כזה עם האצבעות, אבל אלה לא החיים שלי יותר, אני מתאפרת בבית, וזה פשוט לא מספיק מיוחד או מספיק מעניין כדי שאני אשלוף את זה ואעשה את כל ההתעסקות שלי, להתעסק עם מוצר קרם. אז אני מבטרת עליו. ובואו נעבור זריז על הסמקים שיש לי בפן, ויש לי 5 סמקים של מייקאפ גיק. אני שומרת על כולם, את כולם בחרתי, ואני מאוד אוהבת את הפורמולה של הסמקים של מייקאפ גיק. חוץ מזה, יש לי 3 סמקים של אסנס, זה מהליין הישן יותר, שנקרא סילקי טאץ' פלאש. יש לי את בייבי דול, השתמשתי בו הרבה וכאילו אני ממש רוצה לסיים סומק בחיי ואני חושבת שזה הולך להיות הסומק הזה. יש את הסומק הזה, אוטום פיץ', אני ממש סבבה עם זה שהוא קטמטם ויש לי עוד סמקים קטמטמים, אני בסדר עם זה, כאילו אני אוהבת את כולם. והאחרון זה סומק שאני גיליתי מחדש, זה בגוון 40, אפילו כמעט הוצאתי אותו מהאוסף כי הוא הרגיש לי כאילו הוא נראה כזה כמו ברונזר, אבל בדיעבד זה לא גוון של ברונזר, זה גוון של סומק ניוד ניטרלי שפשוט הולך עם הכל ואני כאילו התאהבתי בו מחדש. ויש את הסומק הזה של Hourglass, Diffused Heat, הוא נורא נורא יפה. כאילו, זה לא סומק ששינה לי את החיים, זה לא פורמולה שאני אומרת, וואו, למה לא כל הסמקים ככה? זה סומק, הוא טוב, גם של אסנס טוב, אסנס 14 שקל, אז זה 50 דולר, 40 דולר, לא יודעת כמה, כאילו אין פרופורציות, כאילו זה נחמד לפעמים מוצר יוקרתי, אבל תכלס האריזה מאוד פלסטיקית, והצבע שלו לא מספיק מיוחד. אז אני אוהבת אותו, חמוד, שומרת עליו, לא ממליצה. זה משאיר אותנו עם קטגוריה אחת ואחרונה, אני חושבת, שזה היילייטרים. אני אעשה את זה מאוד פשוט, יש לי פה 3 היילייטרים בקרם, אחד של בנפיט שעושים ניסוי מבעלי חיים, אחד של מק שעושים ניסויים בבעלי חיים, זה הש, מאוד אהבתי אותו והשתמשתי בו הרבה. ואחד של בקה ששייכים לחברה שעושה ניסויים בבעלי חיים, זה בקה פרל. אני כבר לא משתמשת בהם, הם של חברות שאני כבר לא קונה מהן, מעבירה הלאה. לעומת זאת, יש את פלקסיטריאן של קולור פופ. הולי שיט, צריך לשים כל כך מעט ממנו, הוא עושה פשוט לוק רטוב לאור, אני אוהבת אותו ואני אשמור עליו. חוץ מזה יש את בליספול של אופרה, שקניתי כמעט לפני שנה, ליום הולדת האחרון שלי. הוא מאוד יפה, והוא כהה לי. הגוון בסיס שלו יותר כהה מגוון האור שלי. אז כשהאור פוגע בו, אחלה, יופי, זוהר, מבריק. כשהאור לא פוגע בו, רואים פס של פיגמנט שהוא יותר כהה מגוון האור שלי. אז אני ממש יכולתי לשים אותו כזה מעל ברונזר, אבל כאילו אני כבר לא יכולה למכור אותו, כי האריזות שלהם כאלה צ'יפיות שכאילו תוך דקה הן נראות כמו תחת, אז פשוט אעביר אותו הלאה למישהי שהיא יותר קהה ממני. יש לי את המרי לומנייזר, אני משתמשת בו מלא מלא מלא, זהו פה. הוא ממש חמאתי, זה אחד מההיילייטרים הראשונים שיצאו לדעתי לחברה כלשהי, והוא פשוט עומד במבחן הזמן, אז הוא נשאר. ויש לי את קיטן של סטילה שקניתי, זה המוקטן לדעתי. כמו שאפשר לראות, השתמשתי בו די הרבה. הגוון הזה, אחד מהגוונים, הוא די כהלי. אפשר לראות אותו פה. זה היילייטר מאוד מאוד יומיומי. זה מין גלור מרומז, זה לא, אין בזה נצנצים, אין בזה כלום. אז אני אשמור עליו ואנסה לסיים אותו. יש לי 2 חדשים, אחד של אלף ואחד של אסנס. את שניהם אי אפשר להשיג בארץ, בגלל זה מאוד שמחתי לקבל אותם בחבילה. זה ההיילייטר פיור נוד של אסנס. זה הוא פה. הוא מהמם ו... זה מין גוון אוניברסלי כזה, כל כך כל כך יפה, אני ממש אוהבת אותו. זה Rose Glow, זה מההיילייטרים החדשים של אלף. זה מגיע עם מראה ממש לא רעה, וזה ספציפית גוון מאוד ורדרד כזה, שבאמת לא היה לי. הוא ממש חמוד ומחמיא, והוא די זול לדעתי, אז אני אוהבת אותו מאוד. יש לי את הפלטה הזאת,
של BH Cosmetics, זה היילייטרים צבעוניים. היום יש עליי את הסגול, אני לא יודעת כמה אתן רואות, לא שמתי יותר מדי. יש פה מראה ענקית, ממש ממש טובה לאיפור. אז ככה זה נראה, זה פלטה מצוינת. ההיילייטרים האלה, אני שמה אותם ולא רואים פס סגול, אלא יש להם רק ברק. אז כשאני מסתכלת קדימה, לא רואים כלום. כשאני מסתכלת הצידה והאור פוגע בזה, אז פתאום רואים איזושהי הברקה. אני מעדיפה היילייטר שאין לו גוון בסיס, אלא שהוא פשוט מבריק, שזה נראה כמו מין רטיבות, או כמו כאילו שזה כזה גלוסי. זה אהוב עליי. או כזה שהוא פשוט רך מספיק, שהוא נראה כאילו אני פשוט אלה זוהרת, שזוהרת מבפנים. אבל אז הגוון בסיס שלו צריך להתאים לגוון האור שלי. אלה יתאימו לכל אחת. ובעיניי זה הופך את זה לפלטה מצוינת. אז אני שומרת על הפלטה הזאת, היא ממש ממש שימושית לי. אני לא הולכת לקנות עוד היילייטרים צבעוניים, כי יש לי אותה והיא כל מה שאני צריכה. לדעתי זה סוגר את כל הדקלטר, אז הקופסה די התמלאה, ואני מקווה שהפריטים האלה יזכו לבית חם. מה שלא ילך לאף אחת, אני אתן לאחיות שלי, ולאנשים זרים ברחוב, לא יודעת מה שיבוא קודם. וזהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אני ממש אוהבת לראות דקלטרים, אני אוהבת לראות כמה אנשים השתמשו במה, מי אוהב את הפלטה הזאת, מי הולך להיפטר מפלטה שאני נורא אוהבת, וזה, אז כאילו יש אקשן. כל כך הרבה אקשן. אני מקווה שזה הכניס לכם גם קצת פרופורציות לגבי מה יש לי, מה גודל האוסף שלי. אני יודעת שאני כזה מתאפרת כל פעם עם משהו אחר וזה, אבל סך הכל יש לי כזה 4 פלטות צלליות, 2 גוונים של ברונזרים שאני משתמשת בהם ביום יום. אפשר להפיק המון ממעט, ואפשר להפיק מעט מהמון, וכל אחת צריכה לשאוף מבחינתה מה יהיה הגודל של האוסף שלה. אני מבחינתי, אני מרגישה שיש לי המון, אני יודעת שיש לי המון, אבל אני מודעת לזה. אני לא קונה דברים שהם כפולים, ואני כן מדי פעם עוברת על הדברים האלה ו... מעבירה עליי את מה שלא עובד בשבילי. ואפשר להגיד שזה בזבוז, ושאני יכולה לנסות ולהשתמש ולסיים הכל, וזה נכון, מהרבה בחינות, אבל אם יש משהו ש... למשל, כמו האודם ההוא של Too Faced, שבגללו לא קניתי את מולי איזה שנה, היה לי את הצבע הזה, אז לא החלפתי אותו, אבל גם לא נהניתי ממנו, אז מבחינתי זה גם בזבוז, שהוא פשוט שוכב וללא מעש. וכל פעם שאני נפטרת מדברים, ואני יודעת מה רמת השימוש שלי, אז אני גם יודעת לחדד יותר מה כן לקנות. אם אני פשוט יודעת שיש דברים ששוכבים במגירה וממשיכה לקנות, אז זה לא עוזר לי. זה לא מחדד אצלי שום דבר, זה לא גורם לי להבין לגבי עצמי ולגבי השימוש שלי כלום, ואני פשוט ממשיכה לאגור דברים ממשיכים לצבור אבק. אז ככה אני מרגישה שגם הדברים שכן קניתי ושילמתי עליהם כסף, אין מה לעשות, הכסף הזה לא הולך לחזור. הדברים האלה הולכים לעבור הלאה לבית אחר, שבו אולי ישתמשו בהם יותר, והדברים שכן יש לי יזכו ליותר שימוש וליותר אהבה, ואני מרגישה שזה בסדר גם לפעמים למצות משהו לפני שסיימתי אותו כליל. אז אני ממליצה לכן גם לעשות סיבוב באוסף ולראות מה פחות עובד. תודה רבה שצפיתן, תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, תקבלו עדכונים מתי אני מעלה עוד סרטונים, ונתראה בסרטון הבא. כל פעם שאני אומרת את זה, ונתראה בסרטון הבא, אז רצתי בראש, טן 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 טן.